אמרה התורה שבלעדיהם עושה ובכך מביישת את ילדיה. מה אמא עושה בלי ילדים שמביישת אותם? אומרת התורה, מצחקקת ומדברת ומרבה שיחה במקומות שהרשר נמצאת בהם. תראה היום אישה בעבודה שלה, מדברת חופשי עם כל הגברים. מוטי, מדברת עם גברים חופשי בעבודה. מפלרטטת, צוחקת, מסמסת, נשתה קפה היום בערב, אולי נשתה איזה, אתה יודע כמה בגידות יש בעבודה? אתה יודע כמה בגידות יש בעבודה? ואתה יודע בסוף מי אוכל את האחי בושה? הילדים שלה. אתה יודע איזה בושה אומרים בחוץ, זאת אמא שלו, אמא שלה, אמא זה, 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 זה. אומרת התורה שבלעדיהם עושה, ובכך מביישת את ילדיה. כל יום הולכת עם בחורים, מדברת איתם, מפלרטט איתם, כותבת להם, נפגשת איתם. איזה בושה זה לילדים שלך. אומרת הגמרא, בלעדיהם עושה. היא עושה את זה בלעדיהם, אבל מביישת את ילדיה. הולכת למקומות של ברים. פה בפתח תקווה אצלכם יש מועדון לדתיות. מועדון לדתיים. כל המועדון מלא בסמים, אלכוהול, ונשים נשואות ונשואים שהולכים להיפגש אחרי זה בחדרים של שעה. אז היא חושבת שהילדים לא רואים, אבל דע לך, הקדוש ברוך הוא לא רק שרואה ויודע, גם עתיד לפרוע ממי שעשה בסתר, פורע ממנו בגלוי. אתה חושב שתעשה בסתר ולא נפרע ממך בגלוי? בגלוי אני אפרע ממך. אתה יודע איזה בושה זה לילד כזה? יש אמא, שמונה ילדים, מוטי. יצא פה מהדיסקוטק הזה, מהבר הזה, מהפאפ פתח תקווה. הלכה עם גבר נשוי קטן מנה בתשע שנים, אישה בת 39. הלכה עם גבר נשוי, אבא לשלושה ילדים, בן 30. תפסו אותם, הוא שם חוקר עליה. שמונה ילדים, שבע מהם כבר עזבו את הדת. היחידה שנשארה דתייה זה ילדה בת 6, שגם היא תעזוב, כי יש לה אמא שעשתה מעשים שלא בפניה. אומרת התורה, מי הם ידי נשים רחמניות בשתו ילדיהם? שבלעדיהם עושה ובכך מביישת את ילדיה. הולכת, משתכרת, שותה עם חברות. עושה את כל העבירות שבסוף חושבת שאף אחד לא רואה אותה. בסוף התביישו ילדיה.